היי, שלום חברים, כאן אורי פירוס, ובווידאו הזה אנחנו נלמד להוסיף מוצר ולהגדיר אותו למכירה כהולסל. זה אומר שברגע שהמוצר הזה מוגדר כהולסל, אחרים יוכלו להיכנס לחנות ההולסל המשותפת שלנו ולייצר בנדלים עם המוצר שלכם. אוקיי? אז בואו נראה איך עושים את זה. בשלב הראשון אנחנו כמובן ניקח את ה-SKU, לא ASIN, SKU של המוצר שלנו ונעשה Add Product, אוקיי? ברגע שעשינו Add Product, פה אנחנו נצטרך בעצם להיכנס למוצר הזה ולעשות לו Edit, ולהגיד את המחיר שעולה לנו להביא יחידה אחת מהספק שלנו למחסנים של אמזון. לא כולל משלוח, כולל המשלוח, אבל כמה עולה לנו להביא אותה עד לאמזון, בסדר? לא כולל משלוח ללקוחות או עמלות אחסנה וכל מיני דברים כאלה. לצורך העניין, אם המוצר הזה עולה לי $6 ואני כרגע מרוויח עליו, לא יודע, בוא נניח שהמוצר הזה עולה לי $4, בסדר? ואני מרוויח עליו מאמזון עוד איזה $3, אז אני רוצה לשים אותו במחיר שהוא טיפה יותר נמוך ממה שאני מרוויח מאמזון. כי אל תשכחו שאני לא צריך להשקיע עליו שקל, אלא כל מי שעושה את כל המחירות בשבילי זה אנשים אחרים, ולכן אני לא משקיע עליו לא PPC, לא פרסום, לא שום דבר אחר. אז במקרה הזה, כמה עולה לי להביא מוצר, את המוצר הספציפי הזה? הוא עולה לי באזור ה-5.90, ואני רוצה למכור אותו, בוא נגיד שאם הוא עולה לי 5.90 ואני מרוויח עליו גם באזור $5, אני רוצה למכור אותו ב7.41. בסדר? בוא ניתן לו איזה מחיר, אני רוצה לעשות עליו איזה כמעט $1.50 רווח. בסדר? במינימום quantity אני בוחר מספר שהוא לדעתי מומלץ מעל 6. מה זה אומר מינימום quantity? זה אומר שברגע שאני מגיע ל-quantity הזה, המוצר יפסיק להימכר. זה אומר שהוא יעלה מכל הבנדלים שהוא נוצר אליהם. עכשיו, במקרה הזה אין לי בעיה שתמכרו את המוצר הזה עד תום. זאת אומרת שאנשים ימכרו אותו, לא אכפת לי שיגמר לו המלאי, אז אני פשוט אעשה 1 או 0, אבל אני אעשה 1. בסדר? זה במקרה, 6 זה המינימום, סליחה, אתם חייבים 6 ומעלה. אז במקרה הזה אני אעשה 6, בסדר? וזהו, ברגע שסיימתי להגדיר אותו, אנחנו שוב נלך לאדיט, ואנחנו נגדיר אותו להולסל, אוקיי? אז פה עשיתי טעות. המחיר שלי, שאני מוכר אותו, הוא 6.89. בסדר? זה המחיר שעולה לי להביא יחידה, אוקיי? זה המחיר שעולה לי להביא יחידה, ואני מגדיר אותה פה. למה אני מגדיר את המחיר הזה פה? כדי שאם אני אעשה מחירה, אמזון ידע להגיד לי מה הרווחיות שלי על המוצר, כשאני מוכר את המוצר הזה בתוך הבנדלים שלי. אבל ברגע שאני מוכר אותו למישהו אחר, שהוא מהקבוצה שלנו, אני רוצה דבר ראשון להיכנס ל-Wholesale Settings, כדי שאני אגדיר אותו ל-Wholesale. אני כמובן אאשר את כל הדברים, אתם מוזמנים לקרוא. אני מאשר לאנשים ליצור איתי קשר, כדי שאני אוכל לעזור להם למכור את המוצר שלי יותר טוב, ואני רוצה למכור אותו ב7.40, בסדר? 7.41. אני רוצה להרוויח עליו $1.50 בערך. אבל אני לא שוכח $1.50 כפול 1,000 מוכרים, זה הרבה יותר טוב אני משאיר להם גם רווח למכור את המוצר שלי, וגם אני נותן להם למכור. עכשיו, פה כדי להוסיף את האינפורמציה לסלרים האחרים, אני בדרך כלל רושם להם את כל המידע שאני רוצה שיהיה להם. אני מציע לכם באמת להיכנס לגוגל דרייב, בואו אני אראה לכם איך אני עושה את זה. בעיקרון יש לכולכם, אני מאמין, ג'ימייל, אתם יכולים להיכנס לדרייב, לרשום בגוגל דרייב, ואז אתם לוחצים על גוגל דרייב, ופה אני אעשה using drive, בוא נרשום פה גוגל דרייב למעלה בחיפוש, ואני אכנס פה לגוגל דרייב או למי דרייב, בסדר? ואז זה ייכנס לי פה לדרייב שלי. וכשנכנסתי לדרייב שלי, מה שנחמד זה שאני יכול בעצם לייצר new folder, תיקייה חדשה, שהיא על שם ה-SKU שלי, וזה המידע בעצם שאני אתן לכולם. דבר ראשון, מה שאני אעשה, אני אעשה get shareable link, זה לינק שאני אוכל לשתף עם כולם, ואני אעשה פה share, סליחה,
בואו נראה איך עושים את זה. get shareable link. אוקיי, הלינק הזה הועתק לקליפבורד. אני אחר כך אראה לכם איך אני אוכל לקחת את הלינק הזה ולהעתיק אותו לפה. כולם יוכלו להיכנס אליו, אוקיי? עכשיו אני נכנס לתוך הקישור הזה, לתוך התיקייה שלי. בסדר? open with. וואו, אין לי פה כלום. טוב, אני פשוט אפתח את התיקייה הזאתי, אחרי שאני בתוך הדרייב, ואני אעשה open with connect more apps. כנראה טוב, אני צריך לחבר לזה קצת כל מיני דברים. אני כרגע לא נכנס לזה, אבל אתם מייצרים בתוך הדבר הזה, נגיד קובץ וורד, שבו אתם רוצים לבוא ולהגיד לאנשים, תקשיבו, זה המילות מפתח שאתם רוצים, וזה כל הדברים שאתם צריכים. בתוך התיקייה הזאת, שאתם ממשיכים לגוגל דרייב, אתם בעצם רוצים לתת לאנשים את כל המידע. בסדר? את כל המידע. אתם יכולים לתת לאנשים את כל המידע שאתם רוצים, שאנשים בתוך התיקייה הספציפית הזאת יקבלו ויוכלו באמת לעזור לכם לפרסם את המוצר. בסדר? אני לא ארחיב על זה יותר מדי, כי זה לא השיעור, אבל מי שמכיר את דרייב ויחקור טיפה, הוא יבין שזה הדרך הכי נכונה, ואתם משתפים אותם את הדברים. אני כרגע לא אשתף, אני פשוט אשמור את זה, כי כל מה שאני רוצה להראות לכם כרגע, זה שברגע שלחצתי על ה-Wholesale Network, אתם פתאום תראו את המוצר שלי פה. בסדר? וכל מוצר שהוא לא שלי, אני יכול להוסיף אותו. בוא נגיד שזה עד כאן השיעור, ככה אני בעצם מגדיר מוצר למחירה כהולסל. אז קשו, תגדירו את המוצרים שלכם להולסל. מי שיגדיר מוצר אחד לפחות, במינימום זכאי לקפה ומאפה. מי שיגדיר את כל המוצרים שיש לו בחשבון, זכאי לשדרג את זה לזוגי. בסדר? כל זה עד הוובינר מחר בשעה 9. זהו, עכשיו 10:30 בלילה, יום רביעי, מחר בלילה זה יום חמישי בשעה 9. אז יאללה, קשו לדרך, תעשו את זה, ושיהיה לכם המון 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 בהצלחה.